היי, מה נשמע? כאן יניב שלמה. היום נעשה תהליך אנרגטי תודעתי. הוא די קצר, אבל מדויק ומשמעותי. הוא מתאים למצבים שאתם מרגישים איזושהי תקיעות, איזושהי חוסר ידיעה איך להתקדם הלאה, חוסר בהירות, עומס, ואתם זקוקים לא להיכנס עמוק מדי, לעשות שחרור ולהמשיך הלאה במשך היום. אז מה שצריך כרגע זה רק תמצאו לעצמכם מקום נוח ושקט לכמה דקות שאתם יכולים להיות עם עצמכם ולראות אותי כאן בסרטון או אפילו רק להקשיב לי, והתהליך כבר יקרה מעצמו. מוכנים? יופי. אז קודם כל קחו לכם כמה נשימות עמוקות, תשחררו שליטה, תורידו את הקצב הפנימי, הרגשה שאתם יכולים לסמוך ולשחרר שליטה, ורק להתבונן בתוך מה שקורה לכם כרגע. לתת למחשבות לקרות, לרגשות, לתחושות. הרגשה שהכל מדויק ואתם יכולים לשחרר שליטה. ורק להתבונן בכל מה שקורה. בזרם במחשבות, בתחושות. תרגישו את הגוף שלכם, שאתם בתוך גוף, וזה בסדר מה שאתם מרגישים כרגע. וזה בסדר אם יש רעש בחוץ. או אולי אפילו יש איזושהי נוחות. תהיו בקבלה של כל מה שקורה. עכשיו תחשבו על מה שהפריע לכם קודם. אולי זה תקיעות שנוצרה, אולי מועקה, יכול להיות שזה כבר משהו שקרה בעבר, יכול להיות משהו חדש, משהו שמפריע, לא עובד, זה קורה בתוככם, זה יכול גם לקרות במציאות, משהו שלא מסתדר. תגדירו לעצמכם מה אתם רוצים לשנות. תנו לעצמכם איזשהו משפט שמתאר את זה, כמה מילים שמתארות מה אתם רוצים לשנות. תנסו לעצום עיניים אם אתם יכולים, יש לכם אפשרות. ותדמיינו את הדבר הזה. אם זה מועקה, תנו לה איזושהי צורה, צבע, יכול להיות ענן, כהה. אם זה חוסר בהירות, זה יכול להיות ככה טשטוש. תנו לדמיון לתאר מה זה הדבר הזה. ועכשיו שאתם רואים את הדבר הזה מולכם, תמקמו אותו במרחב מולכם, בדמיון. יכול להיות בצד ימין למשל. ועכשיו, תסתכלו ככה בדמיון שלכם, בתוככם, למקום הכי רחוק שאתם יכולים, תמצאו שם נקודת אור. יכול להיות שאתם רואים אותה, יכול להיות שאתם מרגישים אותה, תמצאו, תזהו, תרגישו נקודת אור, מקום כזה חיובי, מקום טוב כזה. יכול להיות נקודה, יכול להיות מרחב. תשתתו לכם שם בדמיון, במרחב הפנימי, עד שאתם מוצאים את הנקודה הזאת. כשאתם מוצאים אותה, תזהו אותה, ואז בעודכם מודעים לחלק שצריך להשתנות, שאתם רוצים לשנות, תתמקדו באותה נקודה, באותו מרחב החיובי. תראו שנוצר שם משהו חדש. תהיו עדות למה שנוצר. זה יכול להיות שאתם רואים משהו שנוצר, יכול להיות שאתם מרגישים אותו. תנו לו להיווצר, אל תלחיצו על זה, אל תאיצו. זה פשוט נוצר מאליו. ותחכו עד שזה נוצר עם סבלנות. זה נוצר שאתם מרגישים שזה קיים. אתם מרגישים, רואים, חשים. נוצר משהו אחר חיובי. שהוא נותן מענה למה שרציתם לשנות, לשלילי. תתמקדו בו עד שאתם מרגישים איזושהי הקלה גם בגוף, גם בחשיבה. אתם יכולים להרגיש זרימה, הרגשה יותר טובה. פשוט תנו לזה לקרות ככה בהדרגה. ועכשיו תפתחו גם לאנרגיה שמגיעה. מגיעה לתוך הגוף, מקלה, יוצרת יותר זרימה, ותמשיכו להתמקד בחיובי. גם אם לא מצאתם זה מדויק, זה בסדר, רק תתמקדו באותו מקום. ואם אתם לא מרגישים שאתם עוקבים אחריי ומה שלא מסתדר, תשחררו. תסמכו על התהליך, המערכת עובדת. תפתחו לאנרגיה שמגיעה כרגע, אנרגיה שמרגיעה וגם נותנת מענה. תמשיכו להתמקד במה שיצרנו בחיובי הזה, ותרגישו את האנרגיה שמגיעה. ותנו לשם לקרות. כן, תמשיכו להתמקד. אתם גם מזהים את השלילי
שנוצר קודם לכן, וגם את החיובי שנותן מענה שיצרנו עכשיו. שניהם קיימים, ואתם מתמקדים רק בחיובי. ותרגישו מה זה עושה לכם בגוף, מה התחושות, ותרגישו את הרגיעה, את הזרימה, ותנסו לזהות גם מה המילים שעולות עכשיו. מה השתנה? תיצרו איזושהי תובנה, מהו השינוי שנוצר כרגע. קודם הייתם ככה, ועכשיו אתם כזה. תזהו מה נוצר, מה השתנה, מה הדבר החדש שנוצר. תנו לזה כמה מילים, ותהיו עם המילים האלה. כן, תנו לזה לקרות בתוככם, לתהליך, לאנרגיה, לשינוי. תהיו עם זה עוד רגע. כשאתם מרגישים מוכנים, תפקחו את העיניים, אם עצמתם אותם, תחזרו חזרה לגוף, ותרגישו את השינוי שקרה. תרגישו אותו בגוף, את המילים שהיו, ותנו לזה להיות בתוככם. זה יכול להיות שאתם מרגישים עכשיו יותר ביטחון, יותר זרימה, יותר נעימות, או משהו יותר חיובי, יותר זורם, זה לא משנה מה. תהיו עם זה, תנו לזה לקרות, ותחזרו לשגרה שלכם, לרגע הזה שבעצם הייתם בו לפני שהתחלנו. אז תודה שהייתם איתי פה, ואתם מוזמנים להתרשם מהדברים נוספים שאני עושה. אז המשך יום נפלא. ביי.